אחרי 3 שנים של מרפסת ובניין טיפוסי במרכז העיר, החלטנו שאנחנו מנסים לשדרג את עצמנו לגינה של בית פרטי, וזו תוצאה. בעזרת כל השיטות שאפשר היום לעשות גינה על מצע מאוד נמוך, עשינו את הגינה הזו. אנחנו מאוד מרוצים מהתוצאות, אנחנו נהנים, אני, הילדים, הבעל, החיות, כולם פה נהנים כל יום מחדש מהגינה הזו, ושמחים שבחרנו לעשות את זה. הגינה הזאת משמשת את המשרדים האלה כסלון נוסף. לפני זה פשוט היה גג חשוף עם איתום ביטומני. פה העובדים עושים את ההפסקות שלהם, את האוכל. האורחים שמגיעים אל המפעל מוזמנים להיות בחוץ, משום שזה מקום ממש אטרקטיבי. פה הייתה בעיה שהיינו מאוד מאוד חייבים להתחשב בעומס המותר, והייתה בהחלט מגבלה קשה, והיינו צריכים למשוך כלפי מטה ולהיות במשקלים מאוד נמוכים. ובקטע הזה הפרלייט תרם לנו המון בגלל המשקל המאוד מאוד נמוך שלו. מאוד מאוד נוח לנו להשתמש בפרלייט, מאוד מאוד קל ללכת ולהוביל את זה, מאוד מאוד קל ללכת לשנע את זה, מאוד קל להביא את זה לקומה עליונה או לכל מיני פינות קטנות שאחרת היה לנו קשה להגיע אליהם. אנחנו נפטרים מהבעיה ומהצורך להילחם קשה באיסבייה, כי היא כמעט ולא נובטת. יש לנו גם כן אפשרות לקיים בקרה מלאה על כמויות המים והדשן, שברגע שאנחנו מצליחים בתנאים הטובים האלה של המצע להגיע לצימוח והגענו לגובה של הצמחים שאנחנו רוצים, החל מאותו רגע אנחנו בהחלט יכולים למתן את המים, למתן את הדשן ולחסוך בשני המרכיבים האלה. הטיפול הוא גם כן יורד למינימום, ולמעשה נוכחות של גנן נדרשת פה מעט מאוד.
שיטה חדישה של גינון שבה משתמשים כאן, משתמשת בפרלייט במקום אדמה רגילה. זה מעמיס מבחינת משקל הרבה פחות על הגג. בנוסף, ההשקיה מאוד חסכונית. בעלי, מאז שהוא ילד, הוא גדל בבית על הקרקע והוא אהב גינות וגידל צמחים עם ההורים שלו, והתחלנו לחפש איזה גננים יש ואיזה פתרונות שונים יש. עושה את זה גנן מומחה עם ניסיון, שמתמחה בצמחים, באיזה צד לשתול איזה צמחים. הרגשנו שאנחנו עובדים עם אדם שאפשר לסמוך עליו, למרות שהבית על הגג, הגינה בנויה בצורה כזאת שהיא בגובה של הריצוף, והתחושה היא כאילו יושבים על הקרקע. זה מתאים לגינת גג יותר מידניות רגילות. חוץ מזה זה נראה יפה. החומר שנראה כמו שלג וקוראים לו פרלייט זה חומר שהוא בעצם מצע אידיאלי. הוא מאפשר לגדל פה ב10 סנטימטר של עומק הגינה צמחים ביעילות של פי כמה יותר מקרקע. כמות המים שהוא מכיל גדולה פי 3 יותר מאדמה כבדה, ויחד עם זה הוא תמיד מכיל אוויר. יש בחומר הזה כמעט 95% אוויר, וגם כאשר משקים עדיין נשארים 10% של אוויר שמאפשרים לשורשים להתפתח וליצור צמחים ענקיים. אפשר לגדל כאן עצים, שיחים ענקיים, כל דבר, למרות שהנפח כאן הוא קטן ביותר. ושוב, הסיבה היא שילוב מצוין של אוויר יחד עם מים. באדמה למשל, בדרך כלל השורשים מהווים 1% מהקרקע. במצע יותר טוב זה יכול להיות 5%, וכאן אפשר לקבל כמעט 20% שורשים, ובעצם זה מה שחשוב להחזיק את הצמח, את החלק העליון. החומר הזה הוא חומר נקי, הוא מינרל, הוא לא חומר אורגני שמתפרק, ולכן הוא לא עובר שום בליה, שום קורוזיה, הוא עשרות שנים ממשיך להיות חומר מצוין, וכאשר אנחנו שמים אותו, הוא גם לא מכביד מבחינת משקל, הוא חומר קל מאוד, השורשים אוהבים אותו, ובעזרת החומר הזה אפשר לגדל צמחים מכל הסוגים, ירקות, תבלינים, עצי פרי, ולקבל תוצאות פשוט פנטסטיות. צריכים להגיד גם שהחומר הזה לא מכיל מינרלים וצריכים להוסיף לו את כל הדשנים. אין הרבה חומרים בעולם שהם כל כך טובים, במחיר הזול יחסית שלו, הוא נותן תוצאות יוצאות מהכלל. הוא משמש גם בחקלאות וגם בגינון של חובבים, גינון של גגות, גינון של מרפסות, מעטפות בניינים. אני בהחלט יכול להגיד שהחומר הזה ידוע בארץ הרבה שנים, והוא הוכיח את עצמו מעל ומעבר כמצע אידיאלי לגינה. כל התשתית מתחת לפרלייט כמובן מכוונת להוציא עודפי מים ולמנוע מעבר של שורשים למקומות לא רצויים, וזה כמובן כבר סיפור אחר. אבל הלב של כל הגן הזה זה החומר הזה, חומר הפלא הזה, השלג הלבן הזה שנקרא פרלייט.